ג'קוזי. מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת? אני יושב בספסל. זה לא ספסל, זה ג'קוזי. ולמה אתה יושב על הג'קוזי? מה זאת אומרת? בספסל יושבים. שיעליך, למה אתה עושה אמבטיה בתוך ספסל? חוץ מזה, מה זה בכלל הג'קוזי הזה? מה זה ג'קוזי? ג'קוזי זה מים חמים שנעים בין 30 ל-40 מעלות, יש למטה חורים, יוצא בועות, וזה תענוג. תענוג. לא חושב שאני אהיה פעם מוכן ליהנות מהדבר הזה. זה נהדר הספסל הזה. ג'קוזי. ג'קוזי, כן. ידידי, רגע, ידידי, זה לא ספסל פה, ידידי. אז מה זה אם לא ספסל? זה ג'קוזי. מה זה ג'קוזי? ג'קוזי. איפה היית כל החיים שלי? סליחה, פה זה הספסל? תלך, אין מקום. איזה אנשים. גם כן.